עצמן. עוד ועוד צעירים שפשוט לא מסוגלים להתמודד עם יוקר המחיה בישראל, עוזבים את הארץ, זה דבר אחד. כבר ראינו לצערנו את התופעה הזאת, אבל עכשיו הם גם מאתגרים את החברים שלהם שנשארו פה. קבוצת ישראלים שהיגרה לברלין פרסמה בקבוצת הפייסבוק שלה, יש לה כבר ממש קבוצה ואתר, את החשבוניות מהסופר. החבר'ה האלה כתבו שם, ישראל בנויה רק לעשירים ולבני עשירים. שימו לב. ישראל מתאימה רק לעשירים ולבני עשירים. זו הכותרת של הסטטוס מעורר המהומות החדש. הכל מתחיל בכמה חבר'ה צעירים בעיר ברלין. כמו ישראלים רבים, הם עזבו את הארץ, ירדו לגרמניה. אחת הסיבות היא יוקר המחיה בישראל. מיד נפרט לכם, את החשבונית הזאת הם פרסמו בפייסבוק שלהם כהוכחה לכותרת הזאת, שישראל מתאימה רק לעשירים ולבני עשירים. מיד כמובן נפרט את הקניות שהם ערכו בסופר, אבל לפני כן בואו נזכר עד כמה נפוצה תופעת ההגירה מישראל לגרמניה, מתוך סדרת הכתבות של מתן חודרוב על היורדים החדשים. המחירים בארץ מטורפים. אנשים בני 30 חוזרים לגור עם ההורים שלהם כי הם לא יכולים לממן דירה או שכר דירה. בחיים שלי לא הייתי בפלוס, זה משהו שהוא זר לי להיות בפלוס בחשבון. והיום זה פלוס משמעותי? היום זה פלוס יפה. קבוע? כן. קבוע, כן. ועכשיו, בואו נצלול אל תוך נבחי החשבונית מהסופר בברלין. קחו למשל מעדן שוקולד וניל בסגנון של מילקי. בברלין המחיר 76 אגורות בלבד, בישראל 2 שקלים ו90 אגורות. הפער עומד על 280%. מים מיץ תפוזים טרי. המחיר בברלין 6 שקלים ו90 אגורות, בישראל 15 שקלים. הפער עומד על 117%. גבינת אמנטל 100 גרם בלבד. מחיר בגרמניה 90 אגורות. בישראל 8 שקלים, כן, הפער הוא 790%. ואם עד עכשיו זה נראה לכם הפרש מטורף, חכו, החשבונית ממשיכה עוד ועוד, ואיתה פערי מחירים נוספים. כך למשל, ליטר וחצי חלב עולה בגרמניה 5 שקלים 30 אגורות, אבל בישראל המחיר 10 שקלים ו90 אגורות, פער של 106%, יותר מכפול. צנצנת פשוטה של רוטב בולונז עולה בגרמניה 3 שקלים ו60 אגורות. בישראל המחיר 11 שקלים ו90 אגורות, פער של 230%. ומים הבשר, חצי קילו שניצל בברלין, 12 שקלים ו80 אגורות. אבל אצלנו המחיר הוא 20 שקלים, כלומר פער של 56%. לא שיניתי את המשכורת שלי מישראל לגרמניה, ופתאום יש לי יותר כסף. כל הדברים שאתה יכול להחשיב אותם כמותרות, נגיד בישראל, פה זה משהו שאתה תמצא את עצמך קונה, כי יש יותר אוויר. עכשיו הגיע רגע האמת להבין חשבונית מול חשבונית, ישראל מול גרמניה, כמה יקר לחיות כאן. אז מה שקנו הצעירים בברלין עלה 75 שקלים, אבל אצלנו בישראל הייתם משלמים על אותם המוצרים בדיוק 165 שקלים, פער של 120%. זה הזמן אם כך לחזור לכותרת של הסטטוס בפייסבוק, ישראל מתאימה רק לעשירים ולבני עשירים. וכשאמירה כזאת מגובה בחשבונית, שחור על גבי לבן ממכולת שכונתית פשוטה בברלין, כל מילה נוספת מיותרת. את ההשוואה המדויקת על למה הרבה יותר זול שם ולמה כל כך יקר אצלנו תוכלו למצוא גם בדף הפייסבוק, אבל אנחנו